בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום השישי בשבת קודש ג' לחודש אלול. אוהו, שבת קודש. שבוע שעבר היה לנו שבת קודש, פרשת ראה ראה אלול הגיע, היה שבת מברכים של אלול. אבל עכשיו השבת הזאת, שבת ראשונה בתוך חודש אלול. כמה זה, יש לו כוח גדול. למה? הבן ישחי כותב שכל רגע חשוב לו כמו חודש ימים. כל שעה נגיד כמו חודש בחודש אלול. ככה זה חשוב מאוד. כל שעה חודש. בשבת כל שעה זה 1,000 שעות. כך כותב הבן ישחי. אדם לומד תורה כל שעה 1,000 שעות. עכשיו, אם עכשיו כל שעה זה חודש, כפול 1,000. זה 1,000 חודש. אז מה, אדם לא ילך ללמוד תורה בשבת, לא ינצל את הזמן? אז לכן השבת הזאת, תראו כמה היא קדושה, כמה שהמעלה שלה גדולה, אז הערך שלה הוא יותר חשוב. זה לא פשוט, זה כמו מרגלית. יש מרגלית פשוטה, אבן, ויש אבן. זה לא גודל ב... אמר זה 100,000, ההוא זה לא, זה מיליארד כבר. זה לא פשוט, ככה זה השבת. כל מעלה היא גודלת יפה יפה. לכן צריך להשתדל חזק השבת הזאת. איך הוא אומר, איך אמר הנביא ישעיה, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. כל שבת אנחנו אומרים, נשמעת כל חי תברך את שמך. אומר, אם היינו שמים לב על כל מילה, היינו מתמלאים בהתפעלות אדירה. נכון? אומר שהחפץ חיים שאל, אם שמנו לב שבברכת המזון יש 15 בקשות, הוא יטיב לנו. הוא מטיב לנו, הוא יטיב לנו, הוא גמלנו, הוא גומלנו, הוא יגמלנו לעד. חן, חסד, רחמים, רווח, והצלה, ברכה, ישועה, נחמה, פרנסה, רחמים, חיים. עכשיו, כל פעם אתה אומר, נשמעת כל הדברים שברא השם אלוקינו, אילופינו מלא שירה חיה, מושלנו נרינה כמון גלה, וסבתתנו שם כמרחבי רקיע. למה? בדרך כלל, אדם קורא את זה מהר, לא שם לב. חודש אלול, העבודה של זה, לעקור מה שאמר הנביא, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. לא בגלל שהוא רגיל, אז הוא ממשיך. לא. אלא לעורר את החיבה באהבת השם, הרגשה. שאדם קם כל בוקר, ברוך אתה השם, אלוקי מלך העולם, פוקע חברים, זוקף כפופים, מסיע עינמים. או, איזה הרגשה טובה. זה דבר גדול. כשברוך הוא זיכה אותנו, בחר בנו מכל העמים ונתנו את תורתו. איזה זכות גדולה. אדם מוכר את המכונית שלו, מלקח 15,000 שקל, 20,000 שקל. מי שקונה, משלם את הכסף, המוכר מוסר לו את המפתחות. טוב, אחרי שמסר לו את המפתחות, שמעת נתנים? קנה רכב, 20,000-30,000, המוכר מסר לו את המפתחות, הקונה קנה, המוכר נתן לו את המפתחות, אמר לו, נו, תעלה, תנהג. אמר לו, אדוני, אתה קנית רכב, אתה לא קנית גם את הרכב עם הנהג. אני סך הכל מכרתי לך רכב, מה זה תעלה תנהג, תיקח אותי ל... מה זה? המוכר הזה היה מופתע, לא מבין, מה רוצה הקונה? אומר, שילמתי לך, עליך להסיע אותי, לאיפה שאני צריך. מה אומר לו המוכר? מה אתה חושב? אתה חושב שתמורת 15,000, 20,000, אני גם נהג שלך? אין דבר כזה, אבל התורה לא כך. כשברוך הוא אומר, אדם לומד תורה, קנה את התורה, לומד תורה אם נותן התורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לומד תורה, אני נמכר לך. אתה באמת כביכול, נמכרתי עמכם, אומר הקדוש ברוך הוא. תראה מה זה, אם אדם יקנה מכונית יחד
עם עוג מלך הבשן, לא יהיה לו דאגות פרנסה. כל יום הביאו לו אוכל, הביאו לו הכל, מה? אדם לומד תורה, קונה תוספות, קונה מערכה של רבי עקיבא איגר, כביכול קנה את הקדוש ברוך הוא עצמו. אתה יודע מה זה? איזה זכות זה? גמרא אומרת, מי שסותר לעור של חברו, כמו שסותר לעור של שכינה. עשית רושם? תראה כמה אדם זה, זה, זה חלק אלוה ממעל. אז עכשיו חודש אלול, זה חודש של התשובה. צריך לרגשת ממש חזק, אדם עושה מצוות, כשברוך הוא איתו, מתחבר איתו. אמרו לו, כשברוך הוא, מה אתה צריך? אני מביא לך. אתה תלך בדרכים שלי, ונתתי גשמכם בעיתה, ונתן הארץ יבולה, ואת השדה ייתן פרי ורבה, וישיג לכם דיית את בשיר, את בציר, וישיג, מה אתה צריך? אתה מקבל. זה אמת. אז למה האדם לא יעבוד חזק? יעבוד עכשיו השבת הזאת, איזה זכות גדולה הזאת, שאדם יש לו כזה דבר. אתה יודע שהיה בעל ספר חרדים, רבי אליעזר הזכרי, עליו השלום, הוא חי בתקופת הארי, הלא הוא היה, בזמן הארי הוא היה שמש, והארי רקד איתו בקבר רבי שמעון בר יוחאי. יש לו ספר של תיקונים, הרבה דברים יש לו. אז הוא אומר, הוא נתן שם איזה סיפור, משהו. אז מה הוא מספר? הוא אומר שבאחד הממלכות היה שר חשוב. השרים, אתם יודעים, הגדולים, אז היו הולכים לצוד. היה להם מין כזה תאווה, רוכבים על הסוס שלהם, וביער הם צדים כל מיני חיות, כל מיני... טוב, כן. הוא היה ניסה לצוד, גם הצליח. חזר השר לארמון, שמח, היום עשה... למה? מחר התחיל הרגל שלו לכאוב. למה? היה שם איזה שואלס אחד, עקץ אותו עקיצה אחת, אבל הוא לא הרגיש בה. אבל אחרי זה זה עניין זיהום, והתחיל זיהום ורעל, והרגל מסוכנת, מה זה, כל הרופאים באו אצל השר, אצל הארמון, מה שרוצים להציל אותו, להציל לו את הרגל. חלק אמרו, צריך לכרות, זה, פתאום בא אחד הידידים שלו. הוא אומר, מה קרה לך, השר? הוא אומר, אולי אתה, מישהו עשית לו איזה משהו, הלכת, רצת לעשות איזה רע לאיזה בן אדם. אני, יש לי סממנים מיוחדים. ברגע שאתה מקבל עליך לבקש מחילה ולא לעשות רע לבריאות של הקדוש ברוך הוא, אז אתה גם כן הרגע שלך תהיה בריאה, אני הולך להביא לך את הסממנים האלה. הלך אבינוס, באמת הוא ביקש מחילה, והרגע שלו נתרפאה. אחרי שעה קלה, אומר ככה, זה הסממנים של התשובה. התשובה היא מרפא ברגע. אדם, איפה היה אומר לנו ראש הישיבה, אדם, בשביל להיות בריא, אמרים לו, הרופאים, יש רופא בהולנד, יש רופא בלוס אנג'לס, נוסע, מוציא כספים, הולך, והכל. מה עם רופא הנפש? רפואת הנפש איפה? זה הרפואה האמיתית, מה יהיה איתנו. אתה מבין? זהו זה. זה צריך, מי האיש הירא ברך לבב, אלך וישוב אל ביתו. זהו, אז עכשיו, השבת הזאת, ננצל אותה. זה שבת ראשונה עכשיו של חודש אלול, זה דלת באלול השבת, או יום קדוש. לכן צריך לנצל. אדם יכול לקום מוקדם, לקרוא את כל התהילים, להשתדל, ללמוד תורה, לחזור את כל מה שהוא למד כל השבוע, לאגור לו. כל פרקי שבת, 24 פרקי שבת. כל פרקי שבת זה 24 קישוטי קלה. לקשט את הקלה, לדאוג שהכל יהיה כמו שצריך, מסודר. עכשיו, גם אתם יודעים,